שלום חברים, בפרשת השבוע עם ישראל מגיע לפני ים סוף. יש להם ים לפניהם ואין מצב שהם עוברים שם. ואז נחשון עושה את הצעד הנועז הזה והוא פשוט נכנס למים. ופתאום בני ישראל מגלים, ובני ישראל חו ביבשה בתוך הים. הם מגלים שהים הזה הוא באמת יבשה. גם אנחנו בחיים שלנו, יש לפעמים אנחנו רוצים לעשות איזה משהו גדול. וזה נראה גדול מאיתנו. אין מצב שאני מסוגל לעשות את זה. כל מה שנדרש מאיתנו, תעשה את הצד הראשון. אל תפחד, תיכנס לתוך הפרויקט הזה. קח את זה על עצמך, תעשה את הצעדים הראשונים, ואז פתאום תגלה שהים הזה הוא באמת יבשה. זה ים שלם של דמיון, של פחדים, שמונע מאיתנו באמת לעשות את הדבר הגדול הזה. פשוט תתחיל, ואתה תראה שאתה מסוגל. שבת שלום.